الو ايه ده بس ده ما انت تستريح بالزمان امانجينا ده شير של הפרימוס שהיו שרים לפרימוס שהיה בכובע אדום באוהל איזי היה פרימוס שלכם נכון כן אז היו שרים היה שיר על הפרימוס שאתה כתבת היי פרומיסור מנגינה של היי היי פרומיסור פרומיסור פרימוסור כולך פגע ואסון זה היה אז זה הלך היי סקת העץ סקת העץ אני חושב לא אמרו אותו היי היי פרימוסור כולך פגע ואסון זה השיר המקורי היי פרימוסור כולך פגע ואסון זה התזמון שלנו אוקיי ובלית ברירה... בערב נעשה חזרות. אני עושה ישנתים, אז אחרי רוב פעם נעשה חזרות. אתה בסדר? אתה רואה? כן. טוב. עדיין. אפשר להתחיל? כן. הזוג מרים ובוריס תמיד רצו בנות למען המולדת לבנות ולהיבנות אך הגורל אכזרו ממש על הפנים הם נאלצו להסתפק בארבעה בנים היי היי המסרון לא נורא זה לא אסון היי היי מוריסון האיכזר להחזיק פסון ראשון נולד לצמד תינוק כזה חמודי אמרה מרים לאברהם נקרא לילד אודי קטן לאות וניה לאיש הפעלים אך לא חבר קיבוץ הוא חבר של אלוהים היי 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 קוביסון לא נורא זה לא אסון היי חלטון תנסו עוד פעם אחת ואולי תזכו לבת שני נולד יורמי פושע לא קטן התינוק המכוער מכל ילדי הגן יורם היה מאוד חמוד אבל טיפה דיסלקט ולא ממש ברור איך נהיה לארכיטקט היי היי מוריסון לא נורא זה לא חצון תנסו עוד פעם אחת ואולי תזכו לבד כשנולד עוד פעם אמרו לו נוותר נקרא לילד יוסף, נראה איך נסתדר. יוסף היה לגבר, בחור כארזים, כל מה שהוא יודע, לכתוב בחרוזים. היי, היי, פרומיסון, לא נורא זה לא. תנסו אותם אחר, ואולי תזכו לבד. אמרה מרים לבוריס, רוצה עוד בת כמוני, תעשה במאמץ, אולי יצא עידוני. עידוני להוכיח שבלי מוסר כליות, אפשר להיות טייס גם עם ידיים שמאליות. ומרים ובוריסון, לא נורא זה לא אסון. ומרים ובוריסון, העיקר להחזיק פסון. זה סוף השיר שלנו. ויש מוסר השכל, כל אוכל מה שמבקשים ניתן גם לקבל. הבית עוד לשער, והכדור באר, ירא שמיים, ארכיטקט, טייס ואסטרונאוט. היי, היי, פרומיסון, לא נורא זה לא אסון. היי, ים ובוריסון, העיקר להחזיק פסון. ישר ליוטיוב.